טס למקום, עובד, מטייל, טס לעוד מקום בעולם, עובד, מטייל, ככה הוא כבר עשה יותר מחצי עולם, כל היום הוא כבר באוסטרליה, באפריקה, איציק. בתאילנד, איזה איציק? שחר שוויוני שם. כן? כל פעם, עובד כמה חודשים, עושה כסף, נוסע, פעם תאילנד, פעם דרום אמריקה. אבל הוא עובד באותם ארצות. לא. הוא לא חוזר לארץ. הוא לא חוזר לפה, הוא עובד, טס ממקום למקום. עושה ביקור, מבקר את הילדים, עובד כמה חודשים, ממשיך. עכשיו לא זוכרת לאיפה הוא הגיע, ומה התמונות, באיזה מקומות הוא נמצא.